ובאמת אחרי 49 ימים נחתמת עסקה. אני מספרת את זה ממש בקצרה. ואנחנו מבינים שההורים שלי לא יחזרו בעסקה הזאת, כי דובר על אמהות וילדים. והקצין שלנו שמלווה אותנו מטעם הצבא אומר שכל ערב בכל מקרה הוא מתקשר להגיד לנו גם אם כן וגם אם לא. ובאמת ביום ה-50 יובל, בן זוג שלי, מקבל שיחת טלפון ב-3 לפנות בוקר. ואני שומעת, הייתי לידו, אני שומעת את הקצין שלנו אומר לו, אביבה ברשימה של מחר. ואנחנו מבינים שאמא שלי חוזרת, וזה הרגע, אני תמיד אומרת, הכי שמח והכי עצוב בו זמנית, כי שמחה ענקית על זה שאמא שלי חוזרת, אבל מה זה אומר לגבי אבא שלי? באותו זמן גם לא ידענו אם הם בחיים, אז עברו לנו כל מיני תרחישים בראש, אולי אמא שלי חוזרת כי היא בחיים, ואולי משהו קרה לאבא שלי. פחד עצום, וגם חוסר ודאות.